לי את הלחם הזה, ונשארתי בלעדיו, כאילו לקחו לי, אני לא יודע למה אפשר להשוות את ההרגשה הזו. ואני לוחש לאחי ואני אומר לו, תשמע מה שקרה. אז הוא אומר, תסתכל מסביב, אולי תראה מישהו אוכל, ונתנפל עליו או משהו כזה. קיצור, לא ראינו לא לחם ולא מישהו אוכל ולא שום דבר. כשירדנו משם, אחי כבר היה מאוד תשוש מזה. וזה היה ירידה לאן אם לא למטהאוזן. מטהאוזן זה ידוע היום, כמובן, אז אנשים לא ידעו שמטהאוזן היה אחד ממקום שהוא היה מיועד לזה שאנשים לא יישארו בחיים. ועברנו שם את העניין הזה של דיזינפקציה, שנכנסים למקלחת ויוצאים למקלחת, אלא שפה נכנסנו למקלחת ויצאנו ערומים, ולא נתנו לנו בגדים איזה יומיים שלושה. ונשארנו באיזה צריף עם אסירים אחרים שלא הכרנו ולא ידענו ולא מהם, אבל פשוט התחממנו אחד מגופו של השני, כלומר היינו תמיד חבילה אחת צפופה, ותמיד אתה נדחפת להיות יותר באמצע, שלא תהיה חשוף לגמרי לקרוב. זה גם כן נמשך כמה ימים כך, ואחרי זה כבר הביאו את הז'קט הזה עם המכנסיים האלה, ושם לא הלכו לעבודה ולא שום דבר, פשוט היינו שם. ואנשים תוך כדי שכיבה ביחד מספרים על מאכלים טובים שאכלו בבית, וככה מתנחמים. ושם כבר אוכל היה נדיר שנתנו משהו. ומתוך כל הדבר הזה, פתאום עוד מופיע קבוצה של קציני אס-אס, ופוקדים שכל אלה שמעל 18 ילכו ימינה, ואלה שמתחת גיל 18 ילכו שמאלה. ואנחנו היינו כל כך מטומטמים עם לעשות מה שאומרים, שאחי הלך ממני ואני נשארתי שם לבדי בתוך כל הדבר הזה. ולהיות שם במטהאוזן, לראות כל היום רק את העגלות עם הגוויות שמוסעים מצד לצד, אבל היית כבר אדיש, זה כבר לא נגע בך כאילו זה מחזה שאתה רגיל לו כבר מכל ימי חייך. אתה רואה את התהלוכה הזו כל הזמן, ואתה כבר בעצם נמצא במין טמטום כזה, שלא כל כך אכפת לך מה שיש מסביב. ואז עוד מכריזים שצריך לצאת מפה, לא אומרים למה ומדוע, אלא פשוט כל מי שהיה במחנה הזה הולך בצעדת, מה שקוראים היום צעדת מוות, אבל הולכים למקום אחר, לא ידוע לאן. ופה כבר לא היו סמיכות ולא זה. הולכים, ומה שקורה בדרך, כל אלה שנופלים ואינם. ואני זוכר שלא יודע כמה זמן לקחה הצעדה הזו ממטהאוזן לאותו מקום שקוראים לו גונזקירכן. ודאי שמעת תוך כדי האנשים שדיברו איתך על מקום שקוראים לו גונזקירכן. זה יער באוסטריה, שאני לא יודע קרוב לאיזה ערים זה. פשוט לא התעניינתי מספיק. אבל מי שהגיע לשם כבר, אז היו שם מיני צריפים גדולים מעץ, והיתר זה היה יער.
ואני לא מצאתי לי מקום כבר להיכנס אל תוך הצריפים האלה היו כבר מלאים, עד כדי שאנשים הצליחו לטפס אפילו על הקורות של המקום. והתמותה הייתה כל כך גדולה, שתוך לילה אחד מצאתי מקום איפה לשבת. ופגשתי שם פתאום שניים, אחד מבן עירי ואחד מאחד הכפרים הסמוכים, שהם הגיעו לשם מהצבא ההונגרי. שהצבא ההונגרי כבר רצה להתפטר מהם, הכניסו אותם למטהאוזן, והם עוד היו לבושים במדים של צבא הונגריה, היה להם עדיין את המעיל הארוך הזה, והם היו, אז הם היו יותר חזקים. והם עוד, הם היו קצת מבוגרים ממני, ועוד שלחו אותי לראות כל פעם אם נותנים איזה קצת מים דלוחים כדי לשתות או משהו כזה. והאוכל העיקרי שם זה היה סלק של בהמות. זה סוג של סלק לא טעים ולא זה, אבל זה היה האוכל שאנשים שם עשו. למזלנו, קודם כל אמרתי לך שכל הזמן הוציאו משם את אלה שנפטרו בתוך הצריפים האלה. וזה לא לקח הרבה זמן, כל העניין הזה. ופתאום נעלמו השומרים, ואלה שהיו להם כוח, רצו מהר לראות מה נשאר שם במחסרים, מה אפשר לאכול. מה שמצאו הכי הרבה זה היה הסלק הזה. ואני זוכר שהלכתי ולא ידעתי איפה יש, וראיתי איזה אחד הולך עם שק של סלק, אז גנבתי לו סלק אחד מאחורנית, וגם לי יש סלק. שני החברים האלה שלי היו במצב בריאותי יותר תקין, כי הם היו מעט זמן כנראה שם, והם אמרו, נחמן, בוא נלך מפה. ועוד לא ראינו את הצבא האמריקאי, רק שמענו מקודם את היריות וידענו שזה סוף. אלה ברחו ואלה אינם, בואו נלך. אז יצאנו משם והולכים על הכביש. ראינו ג'יפ אחד של הצבא האמריקאי, אבל לא התייחסו אלינו. והגענו לאיזה מקום שחילקו שם בדרך שתייה חמה, וכנראה שכבר הצבא האמריקאי ארגן את זה, אני לא יודע איך זה נהיה כל כך מהר, אבל היה שם. ואני עם שני הבחורים האלה הלכנו עד שהגענו לאיזה עיירה שם, כנראה שזה לינץ, וכל הזמן הם הלכו והביאו אוכל, ואני רק חיכיתי להם בחדר הזה שהם פינו לעצמם. בינתיים כולנו היינו מלאים קינים, למרות שהחלפנו את בגדינו, אבל לא התרחצנו עוד, וגם אם היינו מתרחצים, מקינים אתה לא מתפטר בקלות. אז אנשים שם בעצם רק היו צריכים לנפנף את החולצות שלהם, כאילו שיפלו קינים, אבל זה לא עובד. אז כולם הסתובבו שם בקינים, והצבא האמריקאי רצה בעצם לאסוף את האנשים האלה ולהביא אותם למקום בטוח, כי במקומות אחרים שהם מצאו את המחנות האלה, הם בכל זאת הצליחו להציל אנשים, כיוון שבעיה אחת מה שהייתה שם, והיא הרגה הרבה אנשים, זה כשאנשים הגיעו לאוכל בצורה לא מבוקרת, וחלק גדול מהם חלו בטיפוס, ובגלל חולשתם הכללית שהם היו
בעצם עצמות וקצת אור, אז הם מתו בתוך הטיפוס הזה. אבל שני הבחורים האלה, בסופו של דבר הצבא האמריקאי הצליח למצוא אותנו ולהביא אותנו למחנה שהם הכינו לכל אלה שיצאו מהמחנות האלה. מה קורה עם אחיך? אחי היה באותו זמן במחנה אחר, כבר במחנה שבו ייצרו חלקים לספיטפייר הגרמני. הבנתי, אבל עכשיו אני רוצה לחזור אליך, ומתי אתה מגיע לארץ ישראל? אני מגיע לארץ ישראל. מתי? זה קודם כל נמשך הרבה זמן עד שאני החלמתי מהטיפוס שגם אני נפלתי בו. אז האמריקאים דאגו לנו עד שממש היה כבר עליי בשר אז היית במחנה הכורים באוסטריה. זה לא מחנה הכורים, זה מחנה החלמה. באוסטריה, משם ראינו את הדונה, ומשם התחלק העניין לצבא הסובייטי בצד אחד והצבא האמריקאי בצד אחד. הצבא האמריקאי דאגו אותנו ברחבות, באוכל וכל הדברים האלה, עד שנראינו כמו בני אדם, ואז שמענו שאפשר לחזור חזרה לכל אחד לביתו כאילו. וגם אני עליתי לרכבת כזו שנסע כמובן אנשים בלי תעודות, בלי כלום, והגענו עד לבודפסט, ומבודפסט לסיגט, זה גם מרחק די גדול, והגעתי לבית שלא היה כבר, אלא מצאתי את אחי שהוא חיכה לי כבר, למרות שהוא היה קודם במצב מאוד קשה. בכל זאת הצבא האמריקאי הגיע אליו לפניי, והוא חיכה לי שם, וזה היה כבר בספטמבר באיזשהו מקום. וחיינו שם בתוך בית של יהודים שלא חזרו מהמחנות. והיה לנו שם דוד שנשאר בחיים, והוא דאג לנו למזון ולכל הדברים האלה. יותר מאוחר, שהיינו שם בערך כחודש, חודשיים, הגיעה גם אחותנו שהשתחררה, אבל דרך בצבא, איפה שהיה הצבא הסובייטי. אז לקח לה יותר זמן להגיע הביתה. ואז הסתובבתי, אחי ואני, ואמרנו שבעצם אין לנו מה לעשות פה, והגיע לאוזנינו העניין של יש הארגון הבריחה, והוא עוזר לאנשים להגיע לאן שצריך. ואז החלטנו שנינו שאנחנו עוזבים את רומניה, שזה כבר הפך להיות רומניה מחדש. ועברנו, נסענו למקום שהוא רחוק 60 קילומטר מסיגט, ושם יש גבול בין הונגריה לרומניה, ושם עברנו גם כן בסתר, ובצורה כזו הגענו עד בודפסט. חזרה לבודפסט, ובבודפסט זה היה כבר מאורגן לקבל פליטים כאלה שיגיעו. אז גם שם הם עשו דיזינפקציה וכל זה. וזה היה מקום שהיה פעם, לפני זה היה בית חולים יהודי שבבודפסט. והיו להם סידורים להעלים את האנשים, עד שהם יעברו ויבואו אחרים. אז היינו שם במקום, אבל אמרו לנו, אל תסתובבו ברחובות ולא... כי אין לכם תעודות ואין לכם שום דבר, ויכולים להיות בעיות עם זה. אז ישבנו בתוך הבית הזה עד שאמרו לנו, עכשיו אתם תעלו על הרכבת הבאה ויקחו אתכם לאוסטריה.
אבל במקום תעודות, כל אחד מכם יקבל בקבוק וודקה, ובזה אתם תעברו את הגבול. ישאלו אתכם, אתם לא יודעים לא השפה הזו ולא שפה אחרת, אתם פשוט תגישו את זה לחיילים שם ותגיעו לאוסטריה. אז זה חלק מהמסע לארץ ישראל. הגענו לאוסטריה, שוב מין בית כזה של הרוטשילדים, שאסף את הפליטים האלה שהגיעו, וזה ערב רב של אנשים. זה כל מיני כאלה מהונגריה, ואני יודע, וזה גם מעבר, כי משם עברנו אחר כך יותר מאוחר לגרמניה, ובגרמניה היו כמה וכמה מחנות כאלה. אני לא זוכר את שם המקום שהגענו אליו בגרמניה, ושם שהיינו זמן יותר גדול. וזה היה שם מחנה, שוב, של אנשים שיצאו מארצותיהם כדי להגיע לארץ ישראל באיזו מחשבה כזו, או שיגיעו לאמריקה. ושם במחנה הזה היו לפחות 10 קבוצות של מפלגתיות. כל אלה שהיו מקובלים בארץ ישראל בזמנו. מהשומר הצעיר ועד המזרחי ועד הפועל המזרחי. לאן אתה התחברת? אני התחברתי לביתר. אחי ואני התחברנו לביתר, וכמה גאים היינו לשאת את הדגל הזה בבוקר במסדרים. כמה זמן הייתם שם במחנה הזה? מה? כמה זמן הייתם במחנה הזה? במחנה הזה גם לא זמן ארוך. נניח חודש לכל היותר. איפה זה היה? בגרמניה איפה? גרמניה, אני פשוט לא זוכר הרגע את המקום הזה, ולא... ומשם לאן אתם מגיעים מהמחנה הזה? במחנה הזה אנחנו כבר מאורגנים, אנחנו שייכים לביתר, ואחרים שייכים למפלגות אחרות, ואנחנו רואים את החיים איך שמתנהלים שם, כי האונר"א הם שנותנים את האוכל, והצבא האמריקאי בעצם אחראי על